שלום לכם, אנחנו ערוץ 20, משאל עם, כמו תמיד שואלים את העם, ועכשיו זה חשוב לשאול את העם, כי סקרים לפעמים קצת מטלטלים, ואנחנו רוצים לדעת ישירות, לא הולכת מסביב, ועכשיו לפני הבחירות רוצים לדעת מה באמת העם הולך להצביע, מה הולך לעשות, מה יהיה? ופה יש ישירות עם, עם שמדבר לא ליד, לא דרך פרשן, לא דרך אחד שחושב שמתווך, ולא דרך סוקר כזה או אחר, יהיה טוב, כאשר, טוב ככל שיהיה, אנחנו רוצים את העם, בול, לדעת בדיוק מה יהיה ביום שלישי הבא. אז בואו נתחיל משאל עם, מתחילים. אנחנו כאן במדרחוב בירושלים, שואלים את העם, עוברים ושווים. שלום לך יקירי, מה שלומך? שלום, שלום. שמך? יונתן. ושמך? שני. שני ויונתן, שני ו... נתחיל עם שני ויונתן, שני, ladies first. שני, יום שלישי הבא, בחירות. מה מצביעים? כנראה שבנט. תסבירי, תנמקי ותפרטי. למה? מי פתי? תגידי למה אני עוזב אותך, למה ואני הולך? כי אני חושבת שהוא יכול להיות אחלה ראש ממשלה, והוא מציע אחלה של דברים, ואני מאמינה בו. הוא יכול להיות. הלוואי והוא יהיה, מה אומר החבר שלך, בעלך לעתיד? אני מתלבט עדיין. בין מי למי? בין אולי גדעון סער, אבל כנראה אלך עם גנץ. גנץ, למה גנץ? תסביר ותנמק ותפרט. כי קודם כל, הצבעתי לו גם ככה פעם קודמת, וחושב שבגדו בו כל העם שהצביע בו, אני חושב שעשה בחירה מעולה, לא עלו בחירה אחרת לעשות שהוא הלך עם ביבי. וככה, חושב שזרקו אותו לכלבים אחרי שהוא ככה ניסה להציל את המדינה מבחירות נוספות. ואני מאמין שהוא אדם טוב ושהוא צריך להיות באופוזיציה לפחות. מעולה, תודה רבה, קיבלתי את תשובתך, שיהיה בהצלחה ועשו שלום. שלום לך יקירי, בוא רגע מה שמך, רק תגיד מה שמך. אבינועם, מנשה, מועדים לשמחה. אבינועם, אתה מלא... ראש חודש שמח, שבוע טוב. אמן, אמן. אבינועם, אתה מלא בנועם, רק תגיד לי לפני שאתה הולך, מה אתה עומד, למי אתה עומד להצביע? אגיד לך את האמת. רק את האמת, כי שקר אני לא רוצה. הרוח שלי הנפשית והרוחנית מושכת אותי ימינה, בורא עולם אומר תהיה באמצע. זה אומר? זה אומר או ש"ס, או ימין. או ימינה, ימינה. ימינה זה ביבי ובנט. אז מה אומרים, ש"ס או ביבי? מה שיחד וילכד את העם, אני אלך איתו עד הסוף. מה שינגד וימשוך אותנו לתהום, זה אני לא... עכשיו להיום, תן לי את זה, צריך לרשום פה בזה, מה נרשום? נרשום? היום. היום, בנט וביבי. ושס. לא, אין, זה לא, אני צריך אחד, לא יכול ארבעה מפלגות. אני אומר לך, יש לי התלבטות. לא, אז תן לי עכשיו משהו, בוא נסביר את עכשיו ונסגור את זה עכשיו. שס? שס. לא, שס וביבי. שס, תן שס וביבי, אני לא יכול שס וביבי, שס. אבינו אמר שס, מחר הוא יחליף לביבי. טוב, אוקיי, תודה רבה אבינו, היית יפה מאוד. שלום לך, מה שלום? בסדר, תודה. יש לך מסכה אדומה וזה אומר שאת, מה שנקרא, עד כאן. אמרת, ליכוד, ביבי. כן. תסבירי, תנמקי ותפרטי. מה שמך? שגית. שגית, למה ביבי? כי הוא הכי מתאים, לפי דעתי. למה? איך הגעת למסקנה הזאת? אני לא יודעת לפרט. אבל מרגישה שהוא יוביל נכון. כן, הכי מתאים. כי בעלך אומר ש"ס. כן, הוא יכול להגיד משהו. ש"ס זה לא רחוק ביבי, זה את האמת, זה לא שהוא אמר משהו הפוך, זה די דומה. כן. אבל את אומרת יותר ביבי כי את סומכת עליו. יותר מלאר דרעי. כן. שמך בישראל? דבורה. דבורה, דבורה. מה תצביעי דבורה בבחירות? לאף אחד. די. פתק לבן? מה, מאוכזבת? כן. למה? מהכל. אבל למה? הנה, תראי, הולכים בחוץ, הכל בסדר, חזרנו, יצאנו. יפי, אז נבחר, ואחר כך עוד פעם יהיה בחירות. אבל מה לעשות, זה לא... זה צריך... אז מה, לא תבחרי בכלל? היא תהיה מפלגה שאת לא רוצה. מה יהיה? את עושה נזק לעצמך. לא, אני... זה לא פתרון, נגיד, דווקא, זה לא ברוגז. זה לא ילדים שרבו בגן חרם. פשוט נמאס כבר לבחור כל פעם, בוחרים, בוחרים. די, נו, אבל תבחרי. מה תבחרי? מה תבחרי? ביבי, גמרנו, ספרי ביבי. אז מה אתה עושה? מה שלומך? אין כמו ביבי, שמך. דוד דבי. דוד, מה תצביע? רק מאכל. תסביר למה מאכל, תסביר? רק ביבי נתניהו. למה? כי ביבי נתניהו, כל מה שהוא אמר הוא הבטיח.
אמר יביא חיסונים, תודה לאל יביא חיסונים. הוא עושה שלום עם מדינות ערב, עושה שלום עם מדינות ערב. כל מה שהוא עושה, הוא מבורך מהרבי מלובביץ'. אתה רואה את התמונה של הרבי מלובביץ'? כן. לפני שהוא נפטר, הוא בירך את ביבי נתניהו, הוא אמר, ביבי נתניהו יהיה ראש ממשלה עד שיבוא המשיח. ואנחנו מאמינים שביבי נתניהו עושה את הכל למען המדינה. זה שמאשימים אותו בקטנות על שתייה, אלכוהול, סתם מחפשים אותו בתקשורת. כי הוא הבן אדם עם IQ של 140 אחוז, לעומת שאר חברי הכנסת, תראה איך הוא מייצג אותנו בכל העולם. אז ביבי סגרנו? ביבי סגר. אם אתה אומר, מה, קטונתי, מה, אני מבקח איתך? וגם במי בוחר? אני לא יכול, אשתי לא מרשה לספר את הבחירה שלי, כי אז היא תיחס עליי. אל תיחס עליי. לא, שאלת... מרים, מה את עושה בחיים? וואלה, מתחילה לעבוד עוד מעט. מה, במה, במה? בדיקות קורונה. די, יכול לבדוק אותי אם יש לי קורונה? אני חושב שאין לי, אבל תבדקי, מה יכול להיות? אני אוהב בדיקות, זה מגרד כזה באגב, אז עושים אפצ'י כל הזמן. תגידי לי רגע, מה את אומרת, מה נעשה, מה נבחר בבחירות? אני מצביעה תת. תסבירי, תזכיר לי מה זה תת, אני לא כל כך זוכר. זה בן גביר. למה בן גביר? סמוטריץ'. כן. ציונות דתית, אז למה זה סמוטריץ'? כי זה משקף את הדעות שלי בדק, זה מה שמשקף בערך את הדעות שלי. הדעות שלך, מה, תסביר, מה זה הדעות שלך, לא יודע מה זה אומר. ימין. ימין די קיצוני, דתי. דתייה? כן. שומרת שבת והכל? שומרת שבת. כן, מדליקה נרות? לא. את לא שומרת? לא מדליקה נרות. היא מדליקה, יפה. כן. את כאילו מקפידה על הדברים. כן, כן. קלה קו החמורה? כן. אז בן גביר וסמוטריץ'. כן. שמך, שמך? שי. שי, מה מצביע בבחירות? ביבי. כי היא מצביעה בן גביר. אני ביבי נתניהו. תסביר, תנמק ותפרט. למה? היום הוא הכי מתאים להיות ראש ממשלה. למה אתה אומר את זה? כי אני חושב שאין מישהו היום, בתקופה של היום, אין מי שיחליף אותו היום. אין מישהו שיכול להחליף אותו? היום לא. היום לא. היום הוא הכי מתאים. כי למה? בוא תן את הסיבות. הוא עשה הרבה מספיק בזה למדינה, יש הרבה זכויות, הביא הרבה חיסונים, הביא הרבה דברים טובים למדינה, יש לו הרבה זכויות. ומה עם הסיגרים והשמפו והשמפניה? לא קשור אלינו, לא בשבילנו. לא מעניין אותך. לא מתערב. העיקר שיהיה בראש שלה רציני. כן. אתה לא רואה מחליף? לא, בינתיים כרגע לא. טוב, שי, אז עשינו לו שם ביבי על הקופה. איך קוראים לך, מה שלומך? אני שרה ברוך, היי, נעים מאוד. שרה ברוך, מה מצביע בבחירות? אנחנו, האמת, רק ביבי. למה? כי ביבי הוא ראש ממשלה של שנים, בן אדם חכם, בן אדם שמייצב לנו את המדינה, אם זה מבחינה כלכלית, אם זה מבחינה מדינית, אתה יודע, רק ביבי. סגור, ומה החווה שלך? למי בורחת? למי בורחת? בואי, בואי. מה שמך? אני רק ביבי, רבקה זוארץ. רבקה זוארץ, רק ביבי. רק ביבי. למה, למה? למה? הוא ראש ממשלה כבר של שנים, סומכים עליו. רק ביבי, קיצר. יודע לייצב את המדינה, יודע להחזיק אותה בצורה משמעותית ובצורה טובה. אתה יודע שאנשים גם, זה לא כזה פשוט מדינה, אתה יודע. לא, לא יודע, אף לא ניהלתי מדינה, אז אני לא יודע, אבל נראה לי שאת צודקת. אז אנחנו רק מהצד כזה, רק ביבי. סגור. סגור וחתום. טוב, חתום, גמרנו, לא מתווכח. שלום לך, יקירי. אני רק כבר לפי מה ש... לפי הבדל, אני כבר יודע מה אתה מצביע. מה שלומך? אני מצביע רק לאיתמר בן גביר. מה השם שלך? משה. משה, אבל למה אתה... למה בן גביר? למה? תגיד סמוטריץ', למה בן גביר? כי אני כבר שנים עם בן גביר, ומי שרוצה, אני רואה את הבנות האלה מצביעות לביבי. אם אתן רוצות את ביבי חזק, תצביעו לאיתמר. כי איתמר, איתמר בן גביר. תת זה סמוטריץ'. הוא עומד בראשות הרשימה. אוקיי. איתמר הוא מספר 3. טוב, בסדר. כל הכבוד לכם. תודה רבה לך. שלום חברים, אני חיכיתי לכם, אני רציתי רק שאלה קטנה. שמך, שמך? כן, אלי. אלי, from where are you? ירושלים עיר הקודש. ירושלים עיר הקודש. תגיד לי, אלי, מה מצביע בבחירות? זו שאלה מאוד פורפן, אישית. אישית. רמז, רמז, רק רמז. לא, אל תלתי הלב. אני דואג על כל המדינה. אז מה עושים? אני גם דואג, אני כמוך, אני כמוך. צריך להצביע על כל המדינה, כל היהודים פה. אני גם, אז מה, אז יאללה, בוא, מה עושים? לא למישהו שרק דואג על עצמו. אז מי, תגיד, אני רוצה שתן לי, תן לי, אני איתך, מי? אני אגיד לך ספקטרום, כן? תן לי בערך, תתחיל לנבור. בין ביבי לסמוטריץ', משהו בפנים. ביבי, עדיין לא החלטתי. הוא צריך לרשום משהו אחד, תן לי רק שאתה, לא רק להיום. אני עדיין לא יודע. צרוק לי, להיום, לא מחייב, לא מחייב. אני אגיד לך, עשינו עלייה לפני 6 חודשים, זה הפעם הראשונה שאנחנו מצביעים. אז נו מה? שמחה גדולה. אז או שס, או סמוטריץ' או ביבי? שס, או ביבי, או בנט אולי. לא שס, לא שס. אז ביבי, בנט או בן גביר? סמוטריץ'. ביבי, בנט או סמוטריץ', כן. אז
מה החלטת? החלטת לי אחוז אחד יותר. מה את אומרת? לא החלטנו. בוא נחליט עכשיו. בוא נעשה החלטה, בוא נחשוב. מה אתה אומר? תראה, ביבי, אנחנו יודעים כבר... יש לך הצעה? אני אעשה עכשיו, בוא נעשה דרך אלימינציה. מה לא בטוח? תראה, אתה אומר שבנט יכול להיות גם בסיפור היותר... אנחנו לא יודעים מה הסיפור שלו, אז אולי הייתי מוציא אותו מהצד, נשאר או עם ביבי או עם סמוטריץ'. כן, נגיד את זה. אוקיי, ביבי או סמוטריץ'. בוא נעשה שאתה תגידי ביבי, אתה תגיד סמוטריץ'. אחד כזה, אחד כזה. סגרנו, מה שמך? אריאן. אריאן, את תהיה ביבי, ואתה תהיה סמוטריץ'. בסדר גמור. אריאן, ביבי, and? אלי. אלי סמוטריץ'. אוקיי, ברונן? Thank you very much. Thank you, חודש הגולה. מה שלומך? התחלתי כבר הרבה זמן. יאללה, בוא נדבר. מה? פוליטיקה, לא? מה זה? מה שמך? שמי אברהם אבן חיים. אברהם, אני חיכיתי לך כל היום שתבוא, ואני שמח שהגעת. יאללה, גם אני. קודם כל, תגיד לי, מאיפה אתה בארץ? אני ירושלמי ממבשרת. ומה עובד? הסוג של ביטחון. אתה מתעסק עם גורמי ביטחון. אני אהבתי את זה, יפה. עכשיו, אתה אומר לי מה אתה מצביע, ומסביר ונותן הרצאה של חייך, בבקשה. קודם כל, לא יודע אם זה ימצא חן בעיניך, אני מתלבט בין יאיר לבין גדעון סער. למה? זה בסדר גמור. הכיוון שלי היה ליברמן, אבל האמירות האנטישמיות ששמעתי מהפה שלו בשבוע בימים האחרונים... אתמול, שלשום. אתמול ושלשום, שהזכירו את גרמניה של 1938-9, נדמה לי. אז הוא ירד מהפרק. בוודאי, כי גם אם יש לי מחלוקת גדולה על הראש ממשלה הקיים, אבל זה רחוק מלבוא ולהאשים ולזרוק במריצות אנשים. אנחנו עדיין מדינה דמוקרטית, מדינה שנתנה פה עשרות אלפי הרוגים, מה שנקרא, להקים פה תחייה ולבוא לתוכנית טלוויזיה פופולרית ולהגיד בוא נזרוק את כולם, זה כבר נוגע יצא. עכשיו, מה שנשאר לנו זה ההתלבטות שלי בין סער ללפיד, שכנראה נוטה ליאיר לפיד. יאיר לפיד, יש עתיד, יאיר לפיד, יש עתיד, רונן. המחשבון כבר מחשב לנו את זה, אז למה יאיר לפיד אבל בכל זאת מילה קטנה עליו? כי הוא משקנע את זה, בכל זאת, 3-4 שנים האחרונות, הוא עומד בזה, זה לזכותו להגיד. זהו, זה הכי חשוב. טוב, אבינום. יפה מאוד, תודה רבה מאוד מקדם. שרות טובות. מה ישמך? איילה. איילה, מה מצביעה בבחירות? אני לא יודעת. שמאל. שמאל, אז תני לי שאין משהו. עומר רב מיכאלי. עומר רב מיכאלי, מה את אומרת? אני מתחת לגיל 18. אז לא שווה לי לדבר איתך. אז מרב... אני אראה לך? לא שווה לי, זה סתם, סליחה בזה, לא בקטע של... עבודה? עבודה. או עבודה. או? או עבודה. עבודה, קדימה, מירב מיכאלי, עבודה, שמך? אתך עוד מעט. בסדר, בטענך, יש לנו פרסומות, חייבים להחזיר פרסומות, אנחנו נמשיך לשאול פה את ירושלים, מה הם מצביעים, נגיד לכם בסוף תשובה משוקללת עם ממש הסקר עם אחוזים אמיתי, שראיתם פה, לא דרך מישהו באמצע, לא אין מתווך, זה ישירות. אז פרסמות, חוזרים, ובסוף תשובות ותוצאות סופיות משוקלות, אל תלכו לשום מקום. חזרת לנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים של העם, כי זה לא מעניין מה הסוקרים. בסוף זה משתנה, רוצים תכלס לדעת מה קורה ביום שישי הבא. מה שלומך? ברוך השם, מרגיש טוב. שמך בישראל. אפיק זקן. אפיק, מה מצביעים בבחירות הקרובות? תשמע, דבר טוב לא מחליפים, ויש לנו ראש ממשלה מדהים, ולא חושב שצריך להחליף אותו. זאת אומרת, אתה מצביע מחל ליכוד ביבי. חד משמעית. וזה כי אתה אוהב את מה שקיים. תשמע, אני רואה שהמדינה מטופחת, המדינה טובה, המדינה התחסנה הראשונה בעולם, ואין משהו אחר שיכולים להחליף את ביבי. כל דבר אחר זה פשוט לא לגיטימי, רק ביבי. אז סגרנו ביבי? סגרנו ביבי. מה אוכל? גובה שמך? אבא, גם אתה, אופק. מה הגובה שלך? מטר, מטר 80, מטר 90. מה, אתה נראה גובה, אתה כמו זה, מה שמך אמרת? אופק. אופק, מה מצביע בחירות? אני ביבי. למה ביבי? תשמע, ביבי הוא עשה פה משהו ששום מדינה לא עשתה. עם כל הקורונה, תראה מה הולך פה, תראה אנשים שיצלם מסביב, אנשים מטיילים, אנשים מונחים. איזה מדינה ככה חזרה לעצמה צ'יק צ'אק? עוד לא חזרו. אבל עדיין, מה? אתה הולך למסעדות, אתה הולך להופעות, אתמול היה משחקי ספורט. האיש הוציא אותנו מהקורונה, אפשר לומר? עוד לא עד הסוף, אבל מתחיל להוציא, רואים את הסוף. ברוך השם. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. מה שומך? מה אתה רוצה לדעת? מה שמך? כמו אתמול, נו. מה שמך? איתך משה. איך? איתך משה. איתך, מה תצביע בבחירות? תמיד הצבעתי שש, הפעם אני לא יודע. למה לא? לא יודע. לא יודע. מה, ביהודי, מה תצביע אם לא שש? בכלל לא. או לא, בכלל לא שש. ומה אדוני, חברך הטוב, מה תצביע? החברים של שש, מי הם? לא יודע, ביבי, מה, מי? ביבי. מה שמך? אני שלום.
שלום מצביע ביבי, למה ביבי? למה? כי אני, מאז שאני ילד, אני עם ביבי כל הזמן. הוא מוצא חן בעיניך. כל הזמן. אין לך מישהו אחר? לא רוצה אף אחד. טוב, גמרנו, אל תכעס, אני רק שואל. לא, אני רק... אז סגרנו ביבי, נכון? רק ביבי, נשמע. כל הכבוד. תודה רבה לך, אדוני. מה שלומך? מה שמך? גבריאל, אבל אני פשוט ממש... יש דקה, למה תצביע בבחירות, גבריאל? כמובן לבנימין נתניהו. למה? כי הוא פשוט ראש ממשלה טוב. אוקיי, טוב, תודה רבה. מה שמך? אסף כהן אני. אסף, מה מצביע בבחירות, אסף? אני רק לביבי. אבל למה? מה זה למה? כי הוא המנהיג שלנו, מה זה למה? הוא הכי טוב. מה? הוא הכי טוב, הכלכלה פורחת בזכותו, יש לנו חיסונים בזכותו, ולא נקבל משהו יותר טוב ממנו, אין ספק. שמך, שמך? מירי מור. מירי, וגם אתה, זה סופר. טוב, אני לא כועס, אל תכעסו עליי. מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל? חיים. חיים המצביע בבחירות? רק ביבי. פורקואה, למה? למה? כי הוא האיש הנכון במקום הנכון. תראה, הכלכלה טובה, הכל טוב בארץ. אתה תראה מה זה, הכל פורח. לא נראה לי בן חזר. אחר שיכול בעצם להחליף אותו ולהביא את כל מה שאנחנו מרגישים. מבחינת החיסון, אני סוף שבוע הזה יצאתי למלון. ראיתי שאנשים צמחים, מבלים. חזרו לחיים. חזרו לחיים. חזרו לחיים במלואם. היה ערב מקסים במלון, ריקודים, זמרים, האוכל היה טעים. אני חושב שאנחנו מתחילים קצת לחזור לעצמנו. זה אין ספק. אז מזל טוב. חשב, ומזל טוב, ואני מאחל לו שיצליח. אמן. תוני, מה שלומך? שלומך בישראל? רמי. רמי, מה מצביע בבחירות? ביבי. פורקו ביבי, למה ביבי? הוא הכי טוב. למה הכי טוב? כבר 12 שנה הכי טוב. הוא למד את העסק. מה שלומך? אני מצוין. שמך בישראל? אברהם. אברהם, מה מצביע בבחירות? האמת, כמו כל עם ישראל, הם מתלבטים בין לבין לבין לבין. אין, תעזוב, בוא נתלבט ביחד, גם אני מתלבט. אני אנטי מה שהוא אמר. אכפת לי מה זה, אתה מה שאתה רוצה, זה לא קשור אליו. צד שני. מה אתה, מה, אז מה? לא, ביבי. אז מה? צד שני, בוא נחזק את מי ש... אז מי, תגיד לי רק שם, נו. בנט. בנט. בנט זה לא צד שני כל כך, בואו. בסדר, כולם על אותו סירה פחות או יותר, רק היא טובעת מצד אחד. אז בנט. שיהיה לנו רק בריאות. בנט הוא טוב, אתה אומר. הוא רציני. אני מקווה. מה שמך? חיים. חיים, מה תצביע? ביבי. רק ביבי, אחי. למה? רק ביבי. כי? כי כולם זבל, שונאי ישראל. לא ראית מה אמר היום ליברמן, אתמול יום שבת? שמעתי, שמעתי. לשים את כל הדתיים במזבלה? במי נצביע? לשונאי ישראל, אלה רק ביבי, אחי, עד הסוף. הבנתי, מה אומרת אשתך? רק ביבי. שמך, שמך. ענת, רק ביבי. אבל למה ענת? למה ענת? אני אגיד לך, כי הישראלים פה לא מעריכים את ביבי, הם צריכים אחד ממרץ שימכור אותם לערפת, ואז הם יעריכו, אתה מבין? לא מעריכים את ביבי. כלכלה פה טובה, חיסונים. תראה, חיים חזרו לעצמם. רואים את זה. אני הייתי מצביעה בנט, אם הוא היה הולך עם ביבי. אני אוהבת את האג'נדה שלו והילד שקד. אבל אם הוא יביא לי, אם נצביע בנט ונקבל את לפיד, מה עשינו פה? הבנתי, אז ביבי. טוב, בסדר, גמר. רק בדין, רק ביבי. טוב, גמרנו, לא מתווכח. אדוני, סליחה, מה שמך? מה שמך? לוי, לוי ביטון. מה נצביע בבחירות? רק ביבי. פורקו הביבי, למה ביבי? ביבי בסקי, הוא עשה הכי טוב, הוא כל מה שאנחנו עכשיו טוב, בביטחון, בכלכלה, בכל העולם, זה רק ביבי. הוא עשה את כל הדברים האלו, רק ביבי. אתה מבסוט ממנו? מאוד. מאוד, אין כמו, אין אחד שיכול להחליף אותו. מה שמך? אני רותי. רותי, מה תצביעי בבחירות? בביבי. פורקו הביבי, למה ביבי? ככה, כי אני אוהבת אותו. למה אוהבת? כי הוא טוב. הוא עושה עבודה טובה. כן. אז ביבי סגור. כן. מה שמך? מה נשמע? שילה. שילה, שם יפה, מה תצביעי בבחירות? ביבי, רק ביבי. למה? כי זה רק ביבי. למה זה? תסבירי. זמנים. אין מישהו. אני גם זה בן גביר, אני גם. אין מישהו אחר יותר טוב. לך בישראל? דוד. דוד, רק תגיד לי מה אתה מצביע בבחירות ואני עוזב אותך. אני, מי אני מצביע? כן. אחמד טיבי. רציני? כן. מה זה, המשותפת? כן. למה? כי הם היחידים שבעד שוויון בין מגדרי, בין ערבים ויהודים בארץ. אתה בעד זה? אני בעד זה כי אני חושב ש... יש מדינה של יהודים, שזה, יש הבדל בין שאתה רוצה את זה ושיש לך את זה, כאילו. זה פשוט ההבחנה שאני חושב שאם אנחנו יותר מדי, אנחנו רוצים את זה כל הזמן, אז יכול לשבש את, אתה יודע, לראות את הנקודת מבט של בן אדם אחר.
אז אתה מצביע, על הרשימה המשותפת. סתם, לא, אני לא מצביע בכלל. אבל אם תצביע, תצביע להם. כן. טוב, אתה לא צריך לחוס, אני רק שואלת יפה מאוד, זו תשובה יפה ומעניינת ומאוד מקורית אחד את זה. יצחק, מה מצביע בבחירות? לאחד מהמפלגות החרדיות. ש"ס או האגודה? אחד מהם. תן לי אבל עכשיו, רק להפעם, תגיד לי, שנוכל לשבת את זה. אחד מהם. לא, צריך לרשום עכשיו, נו, מה אכפת לך, מה זה משנה כבר? אחד מהם. ש"ס, תלך על ש"ס? אחד מהם. רוצה להיות יצחק. אמיתי, אמיתי. טוב, ש"ס, תן לו, תן לו ש"ס אחד, יאללה. איך קוראים לזה? את מוכרת לי. את מוכרת לי מפעם, אולי מגלגול אחר. מה שמך? שרית, חדש. שרית, מה את תצביע בבחירות? אני מתלבטת. בואי נתלבט יחדיו. בוא, תעזור לי. או בנימין נתניהו. או בנימין, סתם, או סמוטריץ' ובן גביר. זה אותו דבר, זה אותו כיוון, אז מה, נחליט? בוא ניתן משהו עכשיו רק להפעם, ואז תחשבי על זה עד יום שלישי. מה אתה אומר? אתה מצביע? אני לא יכול לספר כי אשתי לא מרשה לי. זה חשוב מאוד לעשות... לא רוצה לריב איתה בשביל זה. אבל מה את אומרת? סמוטריץ' או ביבי נחליט משהו? אני לא יודעת, אני עדיין מתלבטת. בואי בינתיים, תני לי איזו החלטה של היום. סמוטריץ' ו... אוקיי, סמוטריץ', גברנו, מה שומך? יוסף. יוסף, מה נצביע בבחירות? לא סגור על זה עדיין. תן לי גם, ראית, היא גם כן לא סגורה. תן לי משהו באמצע. יכול להיות שלכיוון לפיד, אולי. לפיד? כן, זה נראה לי אחי. אתה חבר שלה? אני בעלה. ואם מצביע סמוטריץ' ואתה מצביע לפיד, זה כמו שאדם, לא יודע מה, הולך עם בגד ים בקוטב הצפוני. נכון. עברנו הרבה, אבל זה מה שיפה, לא? בוא נה, אבל זה ממש קיצוני. זה לקחת שתי קצוות. לא, לא, לא קיצוני. קיצוני, שמה, אני לפיד, אומר לך, אני מצביע למרץ. שנייה, שנייה. לפיד, לא, לפיד, לפיד לא, לא סובל, אני אגיד את זה ככה, לא סובל את בן גביר. לא סובל אותו. אז אתה הולך עם אישה, יפה ומקסימה, מצביע בן גביר, ואתה הולך להצביע ללפיד שלא סובל את בן גביר. יתשים ביבי. יתשים ביבי. אתה יכול להיות רגוע. גם לפיד לא אוהב את ביבי. נכון. הוא לא יושב איתו. זה בעיה. אז מה, אולי תחליף משהו, כי אשתך יותר לזרוק אותך מהבית. טוב, מרץ. נראה לי אני אלך על מרץ. טוב, אבל אם לא תבוא את אחוז החסימה זה גם בעיה. גם בן גביר לא יעבור. טוב, אז אתה אומר, יש עתיד, איך יש עתיד? חבר'ה, יש פה המחשבון כבר מחשב את החישובים כדי לתת לכם משהו משוקלל אוטוטו, והמחשבון ייתן לכם בדיוק את האחוזים, מה כל מפלגה, זה כמו, זה אמיתי, זה לא אולי, זה לא חורטות. אז תחזרו אלינו מיד אחרי המעברון ותקבלו תוצאות סופיות, משוקללות. מה ירושלים אומרת? מי הולך לקבל פה את כל הקופה? ממש עוד כמה ימים. הנה התוצאות, מיד חוזרים. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. נתחיל עם הגדול לקטן, כמו תמיד, בפער של קילומטרים. מקום ראשון, עם מרב הנקודות והאחוזים. הליכוד זה ביבי נתניהו, מחל 60% הרוב. אחרינו תמינו. המפלגה ציונות דתית של סמוטריץ' עם 11%. אחריה ש"ס עם 11%. ואחריהם בנט ימינה עם 9%. משותפת 3%. העבודה של מרב מיכאלי 3%. ובני גנץ כחול לבן 3%. מה שאומר שאם אנחנו לוקחים פה את סמוטריץ' ואת ליכוד ואת ש"ס, יש פה כמעט 100% של מפלגה אחת, של ממשלה אחת, של רוב מוחלט. אם זה יהיה כמו שכתוב כאן בירושלים, אנחנו כנראה ממשלה בעוד כמה ימים, ממשלה ימין על מלא, כמו שאומרים. אבל זה בירושלים, בואו נראה אולי באזור אחר יראה אחרת, אולי בתל אביב, אולי בערים אחרות. מחר נמשיך לשאול, משאל עם, שאלות, מה אתם מצביעים? יהיו לנו תמיד משאל עם, ערוץ 20, להתראות.